שעובדים צריכים להחזיר שכר. אתם יודעים מה? אני לא נכנס לעניין מי אשם. זה לא משנה. יש מצב נתון. עכשיו אני רוצה להסביר לכם מה המשמעות. תראו, יש דברים שאת התוצאות רואים מיד, והם מניבים איזשהו אפקט. זו דוגמה, אם תסתובבו בעיר אשקלון, כמעט כל 100 מטר תתקלו בכיכר. זה דבר שרואים מיד. או תראו פתאום, לפני בחירות, בכל מקום הופכים משתלבות. העיר הזו נהייתה עיר במשתלבות. בכל מקום אתם רואים, טרקטורים משתלבות, טרקטורים משתלבות. זה דברים שרואים מיד. התוצאה היא מיידית. יש דברים שלוקח זמן, וההחלטה בהם היא גוררת, מישל זה חשוב, מישל. ההחלטה בהם היא גוררת סריה של החלטות שעלולות לפגוע. זאת אומרת, תראו, אם מחליטים שלא בונים בתי ספר בעיר, ויש 40 תלמידים בכיתה, אתה לא מרגיש את זה עכשיו. אבל הילד בכיתה א' לומד בכיתות שיש שם הפרעות קשב. ושיש שם הפרעות קשב, התוצאות שלו בסוף לא טובות. אם אתה מסתובב בעיר, שאתה רואה שלט לדוגמה, שאשקלון מקום ראשון בדרום באחוזים לבגרות, וטוב מאוד, מדינת ישראל מתחילה באשדוד, מסתיימת באילת. זהו. כל השאר כבר לא מעניין. אנחנו לא שואפים למצוינות. כשמסתכלים ככה, להחלטות האלו יש משמעות. תדעו לכם, שפוגעים בשכר של עובדים, ואומרים להם להחזיר כסף, המשמעות היא, שבתאי בן אדם עובד, מביא הביתה 10,000 שקל. עם זה הוא משלם משכנתה, משלם גם לילדים, משלם ספרים ללימודים, משלם חשמל, ארנונה, אין לו כסף מספיק, פתאום לוקחים לו 10,000, 3,000 שקל. יש לו 7. אז הוא נכנס למינוס בבנק, בהתחלה 1,000, אחר כך 2,000, אחר כך 3,000, אחר כך 4,000, והוא קורס. מה אני מבקש? ביקשתי שיהיה פה דיוק, זה הקשה שלי. אני באמת לא בא, אני לא יודע. יכול להיות שהייתה פה החלטה בשנה הבאה, ומישהו לא הייתה דומה. יכול להיות שבאמת צריך להחזיר את הכסף, ואין לנו מי אחר, חייבים להחזיר את הכסף. יכול להיות. אבל אני כחבר מועצה מבקש פה דיוק כדי ללמוד גם, מועצת מנהלים, ללמוד את הבעיה. אולי אם לוקחים להם 2,000 שקל, אפשר להחזיר להם 2,000 בהטבה אחרת חוקית, והשכר שלהם לא ייפגע. אפשר לתת להם תוספת מסוימת והשכר לא ייפגע, שהיא מותרת על פי משרד הפנים, והיא לא גורמת לפגיעת שכר לעובדים האלה. דעו לכם, יש בעירייה הזו, והנה אני מתכוון גם אליך, יש בעירייה הזו עובדים מצוינים. יש בה עובדים טובים. יש כאלה שכבר 40 שנה שצריכים להחליף אותם. בסדר, צריכים להתחיל משהו חדש. יש כאלה עובדים פה 40 שנה, צריך להכניס דם צעיר, דם חדש, להוביל את העיר הזו, שתהיה פה אמנת שירות, שיהיה שירות לתושב כמו שצריך. אבל, מה? יש פה 40 שנה. תראה, בעניין המנכ"ל אני כבר אמרתי, הוא תרם הרבה לעיר, אצלי בעזרת השם שאני בחר, אני אעשה לו מסיבה, ייתן לו תעודת הוקרה והוא ילך. אני אומר לכם את זה. עכשיו, אתה רק צריך להגיד משהו בדברים שלך שקיבלו לי. איתמר. בסדר. עכשיו, אני מבקש, שבתאי, מה שאני מבקש, שיהיה דיון. אני מאוד חושש, תראו, קחו את השוק לדוגמה. עוד מעט מקימים את שוק הפחונים. עוד מעט פותחים אותו. הפח הזה, שאתה תשמע את הגשם על הפח, אתה תשמע, אי אפשר למחור שם. והחום שהוא קולט, הוא חומנים. אבל צריכים לפתוח אותו לפני הבחירות ולומר יחי המלך. ואני אומר לך שהשוק הזה הוא כבר לא יציל הרבה את הסוחרים, כי הם פשטו רגל. הם 4.5 שנים נפגעו בהכנסות שלהם. זה המשמעות של לדחות שוק לבחירות. עכשיו אותו דבר תראה במשכורות, שיקחו להם את המשכורת, אתם וכל היושבים פה לא ירגישו את זה היום. הם ירגישו את זה חזק, והם נכנסו בעוד שנה, בעוד שנתיים. לכן אני מבקש, שלמה, להביא פה דיון, בעוד חודש, על הנושא הזה, וכל מה שנחליט, שלמה, אני איתך. אז בני בטח לא יהיה משלח. אני איתך. באמת, מה שמוחלט פה, לפחות יהיה פה דיון ענייני. תבוא ותגיד, חבר'ה, תראו, זה המצב. אי אפשר
לתת להם, כי זה לא חוקי, זה לא עובר מבחן בג"ץ, אבל בואו נראה, אולי יש דרך שהשכר שלהם לא ייפגע, אולי יש דרך להוסיף להם מהצד הזה ומהצד הזה בצורה חוקית. אנחנו לקראת חגים, לקראת פסח, לקראת זמנים מאוד קשים, נגמרה פה מערכת בחירות, שבתם מהליכוד, הוא יגיד לך, עוד מעט יהיו קיצוצים, יהיו פה זמנים לא קלים, ואנחנו צריכים להגן על המשכורות של המשפחות. תודה. אברהם בן דוד המנכ"ל. שלמה כהן, ממלא מקום ראש העיר. כמו שאמרת, את התוספות האלה, או את הכספים האלה, העובדי העירייה, מי שנתן, העירייה עצמה. זה לא דבר שהוא ייחודי לאשקלון, זה קיים בהרבה עיריות בארץ. התפרסם בעיתון, אולי אתה רק עכשיו קראת, אבל היו כתבות לפני שנתיים, לפני 3 שנים, כאשר האוצר עשה בדיקות בערים אחרות לפני שהגיע לאשקלון. והיו ערים אחרות שנפגעו בעניין הזה לפנינו. אנחנו למדנו קצת מהניסיון שלהם וכולי, למרות שאי אפשר לעשות את זה. למה אי אפשר לעשות את זה בעניין הזה? יש חוק, והחוק הזה אומר שהרגולטור לענייני שכר זה רק האוצר. שר האוצר, כן? האציל את הסמכות שלו לממונה על השכר. הוא בעניין הזה הפוסק העליון, אפילו לא שר הפנים, בטח לא העירייה. הוא הפוסק, כאשר הוא אומר שכספים שולמו על פי חוק, אם הוא אומר שצריך להחזיר אותם, צריך להחזיר את הכספים האלה. עכשיו מה היה? היה הסכם 99, במרץ 99, נחתם הסכם קיבוצי שבו השתתפו האוצר, ההסתדרות, כל גורמי המשק, שבו הסבירו כל מיני חריגות שכר ותוספות שכר שהיו לא סבירות, שניתנו עד 99, ובא ההסכם הזה ואמר, אוקיי, אנחנו מסבירים את השכר הזה למי שקיבל עד עכשיו, אבל כל מי שיתקבל אחרי 99, או יקבל משרה חדשה, עליו לא יחולו התוספות האלה, גם אם אותו אדם חדש יעשה, זאת אומרת, יעשה את אותו תפקיד שמישהו שקיבל את השכר, אתה איתי איתם הרוב? גם אם מישהו, זאת אומרת, יכולים לשבת באותו חדר 2 שעושים את אותו תפקיד, אולי אחד אפילו יותר טוב מהשני, אחד קיבל את התוספות האלה לפני 99, הוא יקבל שכר יותר גבוה, השני שיתקבל אחרי 99 לא יקבל את התוספות, יקבל בהפרשים של ממש עשרות אחוזים. וזה ככה המדינה החליטה, ככה החוק הזה. אלא אם כן. בא האוצר, ועל זה אני אומר לך, רק היום, אמרם לדוד יודע, רק היום מתחתי ביקורת לפני הממונה הזאת, אתי גבאי, אמרתי לה את זה שהיא, יש לה חלק באשמה בכל הסיפור הזה, ולמה? כי במשך שנים, מי שממונה על הדבר הזה, לא הלך לבקר ולפקח ולבדוק האם זה מתקיים, לא מתקיים. זאת אומרת, הם יכולים ככה להתנער מאחריות? לא. היא אומרת לי, יש לי רק 10 עובדים, מן התנצלות כזאת. אבל מה שקרה, האוצר בא והחליט לבדוק כל מיני עיריות, בדק בהרבה מקומות, הגיע לאשקלון, אני לא יודע אם לפני כמה זמן, אבל הגיע אחרי שבדק הרבה עיריות, וכל אותם מקומות שבהם הוא חשד שניתנו תוספות כאלה, אפילו אם היה חשד קטן, הכניס את הרשימה, שלח לנו ואמר להלן רשימת עובדים, שעל פי החשד שלו, הוא אין לו הסבר לכל מיני תוספות, אנחנו צריכים לתת תשובות על העניין הזה. ואז אני אומר לך מה קורה. יכול להיות שאנחנו, כשנשב מול האוצר, אנחנו נדע להסביר כל מיני תוספות, ואז יצמצמו וכו', והרשימה תצטמצם, או הנזק שקורה לכל עובד ועובד יצטמצם. כדי לטפל בעניין הזה, עיריית אשקלון שכרה את משרד עורכי הדין הטוב ביותר שיודע לטפל בדבר הזה, גם אנחנו למדנו מהניסיון של ערים אחרות בדבר הזה, ואנחנו מטפלים בעניין הזה כאשר העירייה והעובדים הם באותו צד. הרי העירייה שילמה את הכספים האלה, וגם היא לא רוצה לקבל את הכספים האלה, אבל זה החוק הוא דרקוני בעניין הזה. אגב, אני רוצה לתת דוגמה מתי למשל עובד יכול להיפגע. נניח שהיה תפקיד מסוים שהיה מקבל תוספות מסוימות. עכשיו התפקיד הזה, בגלל גידול העיר, הוכפל ויש 2 תפקידים כאלה. עכשיו אנחנו חשבנו שמי שמקבל את התפקיד החדש ועושה את אותו תפקיד, הוא נכנס לאותם תנאים של אותו עובד שממלא את התפקיד הזה שנים. בא האוצר אומר לא, האוצר אומר לא, התנאים האלה טובים לגבי אותו עובד, לא לגבי העובד החדש שהתמנה. הגענו בעניין הזה לבית הדין האזורי, בית הדין האזורי תמך בעמדה שלנו, אגב שהיא נתמכת גם על ידי משרד הפנים. משרד הפנים אישר את אותם תוספות שנתנו.
הגענו לבית הדין האזורי והוא החליט מה שהחליט לטובתנו. הלך האוצר וערער בפני בית הדין הארצי. בית הדין הארצי הפך את ההחלטה והחליט שזה לא חוקי. זאת אומרת שצריך להשיב את הכספים האלה. אז עכשיו הכספים האלה, אנחנו במשא ומתן, כולל היום. דיברתי על זה עם הממונה על הדבר הזה, אתי גבאי. כשאנחנו מתכוונים, ואנחנו עושים את זה לגבי כל עובד ועובד, מנסים לראות איך לצמצם את הנזק. בעניין הזה, אני בכלל, זה לא שפה אתה בא עכשיו מעלה דבר שאנחנו לא מודעים לו, לא רגישים לו, אנחנו כואבים את העניין הזה, ופה פשוט מדובר בנושא שאין מה לעשות, נושא דרקוני. מה שאנחנו יכולים לעשות פה זה רק לנסות למזער ולצמצם את הנזק כמה וכמה שאפשר.